שלום, אני יובל, והיום אני אציג לכם את שתי האגורות שלי, הן בנות. לאחת קוראים תותי ולשנייה קוראים פרוטי. רגע, אני אצלם את הראשונה, הנה הראשונה כאן. ואיפה השנייה? הנה, השנייה, כאן למטה. אוקיי, איך את מבדילה ביניהן? אני לא יודעת להבדיל ביניהן. אני מבדילה ביניהן רק בהתנהגות. פרוטי יותר אוהב לשוח את הכלוב, ותותי יותר רגועה ושקטה. אז זו שעכשיו על הגלגלת, מי זו לדעתך? נראה לי שזאת פרוטי. מה זה למטה? מה שמת להם פה למטה? למטה אספתי להם כדור וגליל שהם אוהבות לישון בו. גליל של נייר טואלט, אוקיי. ומה זה הלבן הזה? הלבן? זה מה שיש פה בפנים. זה חומר מיוחד? כן. תראי לי, תראי איך נראה. ככה. נראה. אוקיי, כמו צמר גפן כזה. כן, אוקיי. עכשיו תגידי לי, נעבור לאוכל. קודם כל, מה הן אוכלות? הן אוכלות את כל מה שיש פה, חוץ מהבולץ. והבולץ. והדבר הלבן הזה. כן. משאף שיניים. הלבן זה משאף שיניים, והבולץ זה גם כן חרסום, משחק כזה חרסום. אז מה הן אוכלות? תראי לי את האוכל שלהן. הן אוכלות את זה. רגע, תראי לי. כן, זה... מה שיש בתוך הקערה? כן, זה ערבוב של דגנים. ערבוב כזה של דגנים וגם פירות יבשים. ומה זה המקל הארוך הזה? המקל הזה זה גם משהו שהן אוהבות לאכול. הן הכי אוהבות המלפפונים. את שמה להם גם מלפפונים רגילים? כן. אוקיי, ספרי לי קצת על הכלוב. מה יש לנו בכלוב? פה יש את המקום שהן שותות. כן, זה... פחות שותות. עם פייה כזו שהן שותות, נכון. מה זה כאן? פה יש מקום, הן אוהבות לבוא לפה, הן מאפסנות פה אוכל, נעים להן פה, הן לוקחות אוכל מפה, מאפסנות לפה, ואוכלות פה כי חל ונעים להן פה, זה צמר גפן. אוקיי. ומה זה פה מהצד הזה? מה זה? פה זה מין רגות שהן לא... זה מה שמחבר בין הקומה הראשונה לקומה השנייה. אוקיי. טוב, אנחנו תכף נראה גם סרטון איך את ואחותך מאמנות אותם. את יכולה להרים אחד כדי להראות לנו? כן, זה ככה. תוציאי אחד. תראי מי אתה? תראי אותה. כזה אני צריך להתרגל שזה... איזה מתוקה. איזה מתוקה. איזה קטנה. אוקיי. היא אוהבת ככה להיות חופשייה? כן. אוקיי. עכשיו תחזרי... תחזיקי... תחזרי אותה לכלוב. כל כמה זמן את מחליפה להם? את המים ואת הצמר גפן ואת החלק. הבנתי. פעם בשבוע את מחליפה להם? פעם בשבוע. אוקיי, ואם הכלוב ממש מלוכלך? אם הכלוב ממש מלוכלך, כאילו גם יש סיפון, אז אני מחליפה להם. אוקיי. טוב? יופי. תתחדשי על האוגרים שלך, או על האוגרות שלך. הנה אחת כאן, איפה השנייה מתחבאת כרגע? אני אוכלת פה. לא ראיתי אותה. היא עכשיו ירדה למטה. הנה, הם רצו. כן. זה ממש משחק בשבילם, העיגול הזה, איך שהן אוהבות ככה לרוץ. אוקיי, עכשיו אני אראה סרטונים שצילמתי יחד עם אחותך, שעשיתם להם כל מיני... תרגילים. אוקיי. ביי ביי. ביי. יא, שחררי אותה. כל הכבוד. לא. איזה גאון את. עוד ארוך. יא, תכניסי. משהו גם.
אוקיי, זה היה לה די פשוט. יד, תחזרי. נות נינה. טוב, ביי.